מה קרה? ראית אותו? כזה, גדול כזה. ראית? אה, כן, קיפי, כל הכבוד. איזה שלט נהדר. באמת יפה. לא, לא השלט. זה הוא, מהטלוויזיה. גדול כזה. על סקטים. רגע, רגע, קיפי. אל תתרגש, אל תתרגש. תדבר, תנשום עמוק. תדבר ברור כדי שאוכל להבין אותך. טוב. נו. ראית? ראית אותו? זה הוא. אני לא רואה שום דבר. על סקטים. אני לא רואה שום דבר, קיפי. מה ראית? זה מהטלוויזיה. קיפי, אתה מוכרח לדבר ברור, אני לא מבינה מה אתה אומר. ראית מישהו פה ברחוב סומסום? מישהו עם זנב על סקטים. מישהו עם זנב על סקטים. חתול! חתול על סקטים. קיפי, חתול על סקטים יש רק באגדות. יש בחלומות, יש בסיפורים. אין כזה דבר באמת. היא לא מאמינה לי. אני הולך. אני לא יכול איתה. חתול על סקייטים, מה שהוא ממציא. דמיון של קיפודים. חתול על סקייטים. שלום. לא רק רוכב על סקייטים, הוא גם מדבר. סליחה, אמרת משהו? לא, לא. שלום, נעים מאוד, אני חתול שמיל. אני שמעתי שיש כאן ברחוב הזה איזשהו קיפוד מאוד מאוד מיוחד, ואני הייתי שמח מאוד אם הייתי יכול להזמין אותו אליי, למועדון. סליחה, אולי את יודעת, איפה הוא גר? הוא אמר לי. רגע אחד, אני רואה שאת קצת מתרגשת. תנשמי עמוק, קחי אוויר, דברי לאט, ברור, שנבין. כן, קחי את הזמן. איפה הוא גר? שם. שם. כן. תודה רבה לך. שלום. לא. החתול שמיל ברחוב סומסום. חנה! חנה!